משנה, וואלה לא מסכים עם זה, לא הצלחה משנה אותך, זה נטו החוזה. וגם זה לא נכון לחלוטין, כי יש הרבה מאוד רצון לאחרים פשוט לנהוג ב-BMW, וזה די לגיטימי, אפילו די נורמלי, לבן אדם לרצות כסף אם הוא משיקול מזרחי. אתה סובל מאוד את משקל, אז זה די קל לשחק אותה פרודיה, אחרי הכל אתה אומלל, לשבת בבית מלבוש אותה, מעדיף את ביירן מינכן, זה לייצג את העיר שלך בלי להתגאות בה, עצוב מאוד. גם אם הייתי ערבי הייתי מתבייש בלוד, וכן, לא הוצאתי שקל מהכיס, אז בגלל זה מנסים לסתום לי את הפה. זה לא יפה, אשכנזי מרעננה למד לכתוב בדרך שתגרום לך להסכים איתי בערך. שנים זה 09, אל תשאלתי למה, תקשיב למוזיקה ואז תבין הכל משם. אני בשקט, חכה לתורי ואז תוקף תביט על עמק. בא מהפרקס ולא משאיר סיכוי, ראפ זה לבורנט, אני לקחתי בשיקוי. בתור מכור לאש ולמקצב, אני מחדש עצמי עכשיו את האפקטים עכשיו. מכוון נכון ואז מעיץ השיט גבוה, תפתחו אוזניים לא כזה קשה לשמוע. זה אתה? לך מניאק, לך. אין ביט כבר. אתה לא הביטבוקס, תקשיב. כן? כן. לך! אז מה אתה מסיקה? אין להם טק בגרוש, שולחים לרדיו שיר שיש לנו בית שימוש. אוקיי. רגע, מהר יותר, תן לי מהר יותר. זה, תקשיבו למילים, זה אמרת משהו, זה ראפרים ודיסים וזה, זה לא דיסים, זה סך הכל ביסים, זה לא משנה. תקשיב, מה אתה מסיקה? אלא הם טק בגרוש, שולחים לרדיו שיר שכתוב בבית שימוש. אתה תלך בתל אביב ותספר שאתה מפורסם כי זה בלוף. מי מכיר אותך בכלל? הברמן מהלוף, ילדים בקריית ים ד' עושים מוזיקה של גידה ד'. הדוקטור בקריית שמש חושב שהוא טלנט, עדיף תלך לרקוד בלט, הבלט, כי בסוף כולם יצטטו אותי כמו את המלט. מי שלא בא לי בזווית, אז כנראה שומע יתר שעושים מוזיקה שפאקינג לא בסדר. הלך כל הפלואו, הלך כל הסדר במילים, אז זה משנה את הבי-ג'יי חדש ומדיסים. אז הגעתי למסקנה שסאב שווה לזירו, כי יש לו מסכות צביעות יותר משל סאב זירו. כל הרב שלו דליק כמו קוקה קולה זירו, הוא משקר את החבר'ה שלו ממש כמו 10 בירות. אז מירו, צא לצאת עכשיו על האליליו שמתפרץ כמו סופה פאקינג אל ניניו. לא מאמין יו, אל תבוא מולי פה, משה זיו הפך מזמן למלך ההיפו. חיים בסרט ההיפופוטם, רק פופקורן פה, ומר בחור הפך בחור מערכי, הביצה תשתנה, לא משנה, אני לא עשוי חמר. אני יכול עכשיו לשיר וכמובן הכל מובן מאליו, ואקסובט בוא לפרגן ומפה את כן, אז כן. כל אני נותן כבוד עכשיו לניבו, כי הוא בא לכאן מרחוק. כנס אחי, אם אתה רוצה אז תמשיך. נותן כבוד גם ל-AVN שבא לכאן. עכשיו אחי, סטפר, בוא לכאן אל תסטפר. עכשיו תזרוק את המילים, תבור את המיקסטפר. לא משנה, עכשיו אני מביא את הטייפ, הכל יוצא עכשיו, אוקיי, בולט. קשה לי להבין איך כל זה קרה, איך המוזיקה שלי קיבלה את כל המחלה עם כל הספל של הראפרים שריקים מתוכן. כל אחד בקטגוריה שלו מסיים לי את האוזן. חונכת וגודלת בכפפות של משי, והבן זונה בוכה על זה שהוא נולד בשנקינו בצהלה. בשכונה אתה לא תשרוד שעה, כי רק בסרט אימה שמעת ירייה ואתה כולך מתפלא שהבאת כפה לזונה. וואי, כי אתה כולך בליי, תבין במקום דם בוורידים זורם אצלי רק מים. אני לא בוכה על זה שאין לי כסף באשראי, בכית שעתיים שאבא לא שחרר 2,000 שקל, בשבילך זה סבל, יא חתיכת זבל, טמבל, אין לך שום ערך לכסף, עכשיו אתה יכול להבין למה אני קורא לך אפס. ביי. אפס.